היום מתקיים ברחבי הארץ יום ההתרמה לאילן, האיגוד הישראלי שמטפל בילדים ובמבוגרים הסובלים מנכות וממגבלות גופניות שונות. המתנדבים של אילן עוזרים לילדים ולמבוגרים הנכים במוסדות החינוך, בפעילויות תרבות ובספורט מיוחדים, וגם ברכישה של ציוד ואביזרים. האורחת שלנו היום היא נערה שממש לא נותנת לעובדה שהיא יושבת על כיסא גלגלים לעצור אותה. שלום דור. שלום דור. מה שלומך? בסדר. אז דור, את בת 13, ואפשר לספר שאת מתמודדת עם שיתוק מוחין. אז קודם כל תסביר לנו מה זה שיתוק מוחין. שיתוק מוחין זה מחלה שמדדים איתה או שמקבלים אותה במהלך החיים דרך תאונות או כל דבר אחר. יש דברים שאת לא יכולה לעשות כמו ילדים אחרים? יש דברים, כן, אבל אני מסתדלת דברים שאני לא יכולה לעשות או לבקש עזרה או פשוט לא לעשות אותם. יש לכם פעילויות עם אילן? במה הם עוזרים לך? הם נותנים לי הרבה כוח, הרבה שמחה להבין שיש יתרונות בנכות ו... שלא על כל דבר צריך לבכות. כן, אנחנו רואים אותך עכשיו כאן במהלך ביקור בסופר עם מתנדב של אילן, נכון? את יכולה לראות את זה פה על המסך. זה... איש שביקשתי ממנו את זה. פשוט איש כזה בסופר, אקראי, שנתקעת בו וביקשת עזרה. כן. אנשים נרתמים לעזור לך ככה בקלות? כן, אני יודעת לעשות את ההבדל. מתי אני צריכה עזרה, מתי אני יכולה לעשות דברים לבד. אז באמת, באיזה דברים את צריכה עזרה, איזה דברים את לא יכולה לעשות לבד? כל הדברים הפיזיים, למשל להתלבש, להתקלח, ללכת לשירותים, להוציא משהו מתיק. אבל יש דבר אחד שאת ממש לא צריכה בו עזרה, למרות שהוא דורש פעילות פיזית ככה קדחתנית, וזה לשחות? את שחיינית מצטיינת? כן, קיבלתי מקום שני בתחרות שחייה של בתי ספר במרכז ספורט לנכים אילן. איזה יופי. וואי. אז איך את מסבירה את זה? שאת כל כך טובה בפעילות שבאמת דורשת ככה פיזיות, אפילו לאנשים שלא סובלים מנכות, מאוד קשה לשחות כל כך הרבה. בשחייה, אני מרגישה שאני משתחררת לגמרי. הרגליים שלי זזות יותר, הידיים שלי זזות יותר, ואני יכולה באמת להשתחרר. ואיך מתייחסים אליך ילדים אחרים? נתקלת פעם באיזה תגובות לא נעימות אולי? כן, נתקלתי, אבל... כשהייתי יותר קטנה התייחסתי הרבה יותר, הייתי מגיעה הביתה, מוכה כל הזמן, ו... הייתי לוקחת ללב כל דבר שאנשים היו אומרים לי. היום אני כבר פחות מתייחסת לזה. אנשים שואלים אותי מה קרה ואיך אני מסתדרת עם זה. אני אומרת שזאת אני ונולדתי ככה, ככה זה יישאר ואני יודעת להתמודד עם זה. וככה בהמשך לדברים שאת אומרת, יש דברים שככה שנכים או אנשים שסובלים מנכויות שונות צריכים לדעת לפי דעתך? אנשים צריכים לדעת ש... זה אנחנו, ככה אנחנו נשאר, ככה נולדנו, או ככה זה קרה במהלך החיים, וזה יישאר ולא ללכת ולבכות. כל החיים על מה שקרה, אלא להמשיך ולעשות את מה שאנחנו יכולים. ומה חשוב לך שמי שרואה אותנו גם כן ידע? חשוב לי שאנשים יבינו ש... זה לא ישתנה. ויש הרבה נכים שלמרות כל
למרות הקושי ולמרות הכל. למרות הקושי, למרות הכיסא גלגלים, הקביים, ההליכון. למרות כל הדברים האלה, אנחנו אנשים רגילים ואנחנו יכולים להצליח בדיוק כמו אנשים הולכים ומתפקדים פיזית. לכל בן אדם יש איזושהי בעיה בחיים, גם זה לא חיצונית. נכון, נכון, לגמרי. מילים מקסימות, ואתם יכולים להצליח אפילו יותר, ראינו את זה בהרבה מאוד דוגמאות, ככה בעולם. דור, את אלופה, גם בשחייה וגם בכלל. תודה רבה. את מקסימה, ותודה רבה שהגעת לכאן היום. תודה רבה.